עכשיו, אתם תיקחו את האופציה הזאת? לא. את תיסעי עכשיו בסופש, ואם יש עוד אפשרות לעשות את זה בנוסף, אנחנו ניקח את זה, אבל... אני אשאל אותו. זהו, בדיוק. תשאלי אם בנוסף, אז אני ואלון ניקח גם, ונחשוב מתי אנחנו יכולים... תגידי לה אפילו באמצע שבוע, אבל לא בסוף שבוע. כן. ובאותו מחיר, זה מדהים. פחות באמצע שבוע. אם באמצע שבוע, אז פחות. כן, אפילו אולי אם זה יהיה אמצע שבוע, זה יהיה פחות. לא, אין את זה. אין? טוב, בסדר, כי זה כל מיני... אז תשאלי, אבל לא, תיסעי גם, בטח. גם לי לא היה, אבל באתי לפרופרפניות האלה, סליחה, אבל לא הבנתי כלום. אז אתם מתחלקים, חצי גל, איפה אני פה? איפה זה? גיל זלצר דוברה, חיים שלי הוא בלב, תאמין לי. הוא אומר, את רוצה דוברה? הנה, קחי דוברה שלי. אז דוברה שלי, הנה חיים של אבא, קחי. אני נותנת לו. איזה חמוד. טוב, אז לא, אם זה ככה, אז לא צריך. כי אם זה ככה, אז לא צריך עוד אחד. אז בוא נראה, אני אשאל את דוברה מתי כניסה, מתי יש עוד פציעה, אם יש זה... ואנחנו... למה לא? טוב, חיים שלי, אז תבררי ותתקני אותי. אנחנו עכשיו בדרך לג'ולנר, את זוכרת את ג'ולנר? היינו בחתונה שלה, בקיץ שעבר, בצפון דרוזית. ברומא, כן. אז אנחנו עכשיו נקפוץ אליהם, הם פה בצפון. כן. טוב חיים, שלפת אותך המון. חזרה. חזרה הוא אומר, חיים שלי. טוב, יפה שלי. נראה איתך. ביי ביי. שמאלה. נחמד מה שהיא אומרת בעצם, שקנדה ישראל, זה אחד הפרויקטים שלהם, המלון הזה, בטבריה. הם משותפים באחד הפרויקטים, שזה עכשיו הם יצאו כאילו לחבר'ה של קנדה ישראל, הם עשו איזה 600 שקל לזוג למלון, עם ארוחת בוקר וארוחת ערב, וזה מלון הילינג כזה, כאילו יש שם כזה, כל מיני כזה בריכות הילינג ושטויות כאלה. אבל זה לא יקר למלון בטבריה חדש, שעכשיו פתיחה. כן, אני מוכן לעשות את זה, אבל... נגיד עכשיו בספטמבר, נגיד. כן, כי למה עכשיו זה קצת הייתה הצעה מאוד גדולה. בחיים שלי. אני רואה שאתה הולך לעבוד בטירוף. כן. יואו, יש לך יום אחד שאתה יכול להחזיר את זה ביום. אתה עובד מ-5 לא, זה המון, עד 10. כמה הוצאתי פה? צריך לחשב. 650. צימר, ארוחת בוקר. ארוחת בוקר. מסעדה. רגע, שנייה, אני צריכה לחשב, אני לא יכולה לחשב את זה מהר. טוב, אני חשב. צימר 650. כן. דלק, שמתי 200. אבל מה שההורים שמו זה לא נחשב. לא, אמא הביאה לי 400 שקל. אחר כך נוריד את זה. אוקיי. שמתי דלק 200 שקל מהשלה שלי. אוקיי. דלק. אז שנייה, 650 ועוד דלק. כמעט 200, תשימי 200, 850. אוקיי. תוסיפי מסעדה אתמול, כמה שמנו? כאילו כמה אתה שמת? זה יצא 380, נכון? כן. 380, ושמתי עוד 50 שקל טיפ אני. זה 190, 240, אז יצא 850 ועוד 200, זה 1050, 1100. כן, נגיד 1100. 1100 יצא. 1100 שקל כבר. זה לא כל ארוחת בוקר, זה 130 שקל שמתי. אז 1230. 130, כן, ועוד היה עוד הצעות? לא. אולי דרך כזו, נראה. לא, צריכים לזה עוד פעם. כן. השתתפתי בהגרלה של אוטו. היה שם הגרלה, אם אתה מלא מעל 150. באמת? בגלל זה מילאת שם משהו? כן. ראית? מצער מוחלטת. מה זה מאיזה? זהו, שנראה לי שההטבה הזאת הייתה עד הראשון לשביעי, שזה היום. מה זה? איזה הטבה? של ביטוח משהו. מחדים? אני גם צריכה ביטוח כלשהו, אני לא יכולה לנסוע שם בביטוח. ואני אעשה לזה אחת גדולה.